חברת ביטוח דוחת תביעה לאובדן כושר עבודה, ההמלצה שלי היא לא להתחיל להתכתב איתה, כי זה בסך הכל מצב שחברת הביטוח משפרת את העמדה שלה ויכולה להעלות עוד טענות. ההמלצה שלי היא באמת להתייעץ עם עורך דין ולשקול אפשרות של פנייה לבית משפט. הטענות הנפוצות שבגינן חברת ביטוח תדחה תביעה לאובדן כושר עבודה, זה קודם כל הטענה הבסיסית שהיא תטען, אתה לא באובדן כושר עבודה לדעתי. ואז שווה להתייעץ ולבדוק אם כן יש אפשרות להוכיח שאותו מבוטח נמצא באובדן כושר עבודה. טענה בסיסית אחרת שעולה הרבה פעמים זה טענה של אי גילוי, שבעצם חברת הביטוח תטען לאור בדיקה של עברו הרפואי של המבוטח את הטענה שבזמן שהוא התקבל לביטוח הוא לא גילה לה את המצב הרפואי שלו כמו שהוא, ועל כן היא תטען שהוא לא זכאי לכיסוי ביטוחי, תבקש לבטל לו את הפוליסה. גם במקרה כזה אני ממליצה בחום לפנות לייעוץ משפטי, כי ברוב הפעמים יש מה לטעון מול אותה טענת אי גילוי שמעלה המבטחת. בדרך כלל טענת אי הגילוי זה טענה כזו שהמבטחת טוענת לצורך שיטת מצליח. הרבה פעמים זה עובד ואנשים נרתעים, לא מעוניינים להיכנס להוצאות, להליכים משפטיים, אבל בדרך כלל יש מה לעשות גם עם טענה כזאת שיכולה לפעמים להתבסס על באמת אי גילוי אפילו חמור של מחלות כרוניות, אבל אני כן ממליצה לפנות ולהתייעץ אם יש עילה לפנות לבית משפט, ואם לא אז לשקול לוותר.